פרק 42, מועצה, התייעצות. אחת חאמים, חטא מ. שתיים אנ עשינק, עסק. שלוש כך נשלחה ההשראה מעלה אליך, כמו לאלה שלפניך, כי עלה האזוז והחכם. ארבע לו כל אשר בשמיים וכל אשר בארץ, והוא הנעלה והאדיר. חמישה השמיים כמעט מבוקעים בעת שהמלאכים משבחים את אללה ומבקשים את סליחתו בעבור האנשים על פני האדמה, ואכן אללה הסולח והרחום. שש אך אלה אשר לקחו להם מגינים זולתו, אללה משגיח עליהם, ולא עליך להשגיח עליהם. שבע וכך הבאנו לך קוראן בערבית, כדי שהזהיר את אם הערים, מכה ואת השוכנים סביבה, ותזהיר מפני יום ההתקבצות שאין ספק לגביו, ואשר בו מחנה ייכנס לגן העדן, ומחנה באש הגהנום. שמונה והם, אללה היה רוצה, הוא היה עושה את כולם אומה אחת. אך הוא פורס את רחמיו על אשר ירצה, והמקפחים לא ימצאו מגן או מחלץ. תשע האומנם לקחו להם אדונים זולתו? אללה הוא האדון, והוא המחיה את המתים, והוא הכל יכול. עשר ובכל דבר אשר בו אתם חלוקים, אללה הוא השופט. זה אללה ריבוני, עליו שמחתי ואליו אשוב. אחד עשר בורא השמיים והארץ, הוא עשה לכם מנפשותיכם זוגות, וגם את המקנה ברא בזוגות, וכך הוא מרבה את ברואיו. אין דבר שיכול להשתוות לו, והוא השומע והרואה. 12 עשרה לו לא מפתחות השמיים והארץ, והוא ייתן פרנסה בשפע, ויצמצם, לכל אשר ירצה. והוא יודע הכל בכל דבר. 13 ציווה עליכם את אותה הדת שהוא ציווה על נוח, ומה שהשרינו אליך, ואת אשר ציווינו על אברהם ומשה וישוע למור, אכן קיימו את הדת ואל תהיו השסויים בה. למשתפים, עבודה זרה, קשה לקבל את מה שאתה קורא להם. אללה בוחר לקרב אליו את מי שהוא רוצה, ומדריך אליו את אלה אשר פונים אליו. 14 ולא נעשו השסויים אלא אחרי שהגיע הידע אשר עשה מחלוקת ביניהם, ולולא החלטה קודמת מריבונך על מועד מסוים, כבר היה פוסק ביניהם. אך אלה שירשו את הספר לפניהם, אכן נמצאים בספק עמוק, והם חושדים ומטילים בכך ספק. חמש עשרה ולכן, קרא לאמונה באללה, והצמד אליה בעצמך כפי שציווית, ואל תלך אחרי תאוותיהם. ואמור, מאמין אני בכל ספר אשר הוריד אללה וצוויתי לנהוג בצדק בינכם. אללה ריבוננו וריבונכם, לנו מעשינו ולכם מעשיכם, ואין עוד צורך להחליף סברות לחינם בינינו. אללה יאסוף אותנו יחדיו, כי סוף כולם לשוב אליו. שש עשרה ואלה, אשר התנצחו אודות אללה אחרי שנענו לו, צברתם לחינם נדחת אצל ריבונם ועליהם זעם, וצפוי להם עונש קשה. שבע עשרה אללה הוא אשר הוריד את הספר עם הצדק ומאזני הצדק. ומה יגרום לך להבין שהשעה, יום הדין, אכן קרובה. שמונה עשרה אלה אשר אינם מאמינים בדורשים לזרזה, ואולם אלה אשר האמינו בה, חרדים מפניה ויודעים כי היא צדק. אך אלה הממשיכים להתנצח בדבר השעה, יום הדין, רחוקים בתהייתם. תשעה עשר על הרב חסד לעבדיו, והוא מפרנס את מי שירצה והוא החזק והאזוז. עשרים זה אשר המעוניין לזרוע בעולם הבא, נרבה לו את הקציר. וכל המעוניין לזרוע בעולם הזה, ניתן לו אותם, אך אין לו חלק בעולם הבא. 21 האם יש להם אלילים אשר פסקו להם בדת את מה שלא הרשה אללה. לולא דבר הפסיקה, להשעות את עונשם, כבר היה נחרץ הדבר ביניהם, ולכופרים אכן ממתין עונש כואב. 22 עוד תראה את המקפחים נחרדים מפני תוצאות מעשיהם, בבוא העונש עליהם. אבל אלה אשר האמינו ועשו את הטוב יהיו בגני העדן, כל אשר הם משתוקקים אליו שמור להם אצל ריבונם. זהו החסד הגדול. 23 זה, הדבר אשר יבשרו על לעבדיו, אלה אשר האמינו ועשו את הטוב. אמור, איני מבקש מכם גמול על כך, אלא מתוך חמלה לקרובים. ומי שיעשה מעשה טוב נוסיף לו בעד זה טובה, כי אלה סולח ומתגמל היטב. עשרים וארבע הם, הכופרים, אומרים, הוא ממציא שקרים על אללה. אם ירצה אללה, הוא יאטום את ליבך. ודוחה אללה את דברי השקר ומאשר את הצדק בדברו, כי הוא יודע את כל אשר בי ללבות. עשרים וחמש והוא מקבל את עבדיו אשר פונים אליו וסולח על המעשים הרעים, והוא יודע את כל אשר תעשו. עשרים ושש והוא נענה לבקשות אלה אשר האמינו ועשו את הטוב ויעניק להם מחסדו, ואולם לכופרים צפוי עונש קשה. עשרים ושבע ואם הלאה היה מעניק לכל ברוריו מחסדו ופרנסתו בשפע אדיר, אז היו נוהגים ביזות על פני האדמה. ואולם יוריד במידה קצובה את אשר ירצה, כי הוא יודע היטב את עבדו ומבחין. 28. והוא המוריד את גשמי הברכה לאחר שהם נואשו, והוא הפורש את רחמיו, והוא האדון המהולל. 29. ותשע גם בריאת השמיים והארץ, והיצורים אשר הפיץ בהם. והוא יכול לקפצם אליו אם ירצה. 30. כל דבר שפוגע בכם, הוא תוצאה של מעשה ידיכם, וכך על הסולח על הרבה, חטאים. 31. אין לכם יכולת להתנגד לאללה על פני האדמה, ואין לכם זולתו לא מחלץ ולא עוזר. 32. ושתיים ומאותותיו האוניות השטות בים כהרים צפים. 33. אם ירצה, הוא ישקיט את הרוח, ואז תישארנה בלא תנועה על פני הים, ובזה לקח לבעלי הסבלנות מכירי התודה. שלושים וארבע או יטביע אותן עקב מעשיהם, הרעים, ויסלח לרבים. שלושים וחמש למען ידעו אלה אשר מעוררים ויכוחים נגד אותותינו כי אין להם מפלט. שלושים ושש כל מה שהוענק לכם הוא הנאה זמנית מחיי העולם הזה, אך מה שנמצא אצל אללה הוא טוב ותמידי לאלה אשר האמינו ועל ריבונם סומכים. שלושים ושבע ואלה אשר ירחקו מן החטאים הגדולים והתועבות ואשר בכעסם יסלחו. שלושים ושמונה ואלה אשר נענים לריבונם ומקיימים את התפילה ומחליטים על ענייניהם לפי התייעצות ביניהם וחולקים עם אחרים ממה שהענקנו להם. שלושים ותשע ואלה אשר אם תוקפים אותם, הם מגינים על עצמם. ארבעים וגמול רעה ברעה כמוה, אך מי שיסלח וימחל, גמולו גדול אצל אללה כי הוא אינו אוהב את המקפחים. ארבעים ואחת אך אלה שמגינים על עצמם לאחר שהותקפו, אין עליהם אשמה. ארבעים ושתיים אכן האשמה היא רק על אלה אשר יקפחו את האנשים וישחיתו את הארץ בלי צדק, אלה צפוי להם עונש כואב. ארבעים ושלוש וכל אשר יתעזר בסבלנות ויסלח על פגיעה בו, אכן פועל באומץ, ובגבורה. ארבעים וארבע כל אשר יתהו הלאה, לא יקום לו עוד מגן. ותראה את המקפחים כאשר יראו את העונש יאמרו, האם יש דרך לשוב, לעולם הזה. ארבעים וחמש ותראה אותם כשיציגו להם את הגהנום. והם יביטו במכסים עלובים מהצד, אלה אשר האמינו אומרים, אכן הם הנפסדים, אלה אשר איבדו את נפשותיהם ומשפחותיהם ביום תחיית המתים. כי אכן המקפחים יהיו, נתונים, בעונש תמידי. 46. ולא יקומו להם מגינים, אשר יחלצו מפני אללה, ואשר יטעה אללה אין לו כל שביל, להגיע אל הצדק בעולם הזה. ארבעים ושבע הענו לריבונכם לפני בו יום מעט אללה אשר אין להשיבו. אין לכם כל מחסה ביום ההוא, ולא תוכלו להסתתר. ארבעים ושמונה ואם הם מסובבים גב, הרי לא שלחנו אותך כשומרם. כי אתה, עליך, האחריות, רק להעביר להם את המסר. ואם אנו ניתן לאדם לטעום מרחמינו, כך הוא ישמח יותר, אך אם אחר כך תפגע בהם צרה בגלל המעשים שהם עשו, אז האדם יהפוך למכחיש, טובה. 49. ותשע המלכות השמיים והארץ, הוא בורא את מי שהוא רוצה, ומעניק בנות למי שהוא רוצה, ומעניק בנים למי שהוא רוצה. 50. או ייתן להם משני המינים, בנים ובנות, ויעקר את אשר ירצה, כי הוא יודע הכל ויכול הכל. 51. אין לאדם כי ידבר איתו על האלה בהשראה או מאחורי חוצץ, או ישלח שליח אשר יגלה ברשותו את אשר אלה ירצה, כי הוא החכם והעליון. 52. וכך גילינו לך רוח מאיתנו. לפני כן לא ידעת מהו הספר ומהי האמונה. ואולם עשינו אותו לאור אשר בו נדריך את אשר נרצה מבין עבדינו, וגם אתה תדריך בו בדרך הישר. 53 דרכו של אללה אשר לו כל מה שבסמים ובארץ ואל אללה מוחזרים כל הדברים.